ברוכים הבאים לעוד ולוג, חברים וחברות. שבוע! מנהל התחרות בנורווגיה. מי שלא מכיר ומי שלא עוקב אחרי הערוץ שלי, קודם כל פינג, זה הזמן להצטרף לצבא החלבונים. ומי שכאן מצבא החלבונים המדהים שלי, עוד שבוע אני בנורווגיה. שבוע הבא יעלה הוולוג הזה של נורווגיה, והשבוע עולה ולוג מיוחד של אתגר שממש ניסיתי וממש ממש רציתי לעשות. אתגר של 100 קלוריות ו-100 קלוריות in out. איך מכניסים 100 קלוריות ואיך הם נראים בתור אוכל שאני אוכל, ואיך שורפים אותם אחרי זה. שלושה תרגילים שבהם אני הולך לשרוף 100 קלוריות, ועוד שלושה ארוחות שבהם אני הולך לאכול 100 קלוריות. זה לא התפריט המדויק שלי במהלך היום, יש לי קצת יותר קלוריות מזה, זה בסדר, ואני גם שורף יותר מזה. אנחנו בכמויות רק של 100 כרגע, כדי להראות לכם איך נראה 100 קלוריות, ואיך זה מרגיש 100 קלוריות, ואיך אנחנו נפטרים מהם, ואיך אנחנו מכניסים אותם לגוף היפה והחטוב והמדהים שלנו. זה הזמן לעשות לייק לסרטון, ובואו נתחיל. יש לנו פה 150 גרם של חזה עוף, זה הארוחה שלי, והיא 247 קלוריות. לעומת, שימו לב, 100 קלוריות מחזה עוף זה רק 60 גרם חזה עוף, שזה נראה ככה. 100 קלוריות מחזה עוף, וזה 150 גרם, וזה 60 גרם. שימו לב לכמויות הפיציות והזויות האלה של 100 קלוריות שנגמרות תוך 4 שניות. 4 שניות לעומת הדבר המדהים הזה. זה לוקח לי באמת חצי שעה לאכול את כל זה. בוא ניתן אותה. זה הזמן שלכם חברים, לשים לב. מי שעושה את זה תרשמו בתגובות. מי שלא, תשאו מהסרטון. פריחיות עם חמאת פריחיות ונגיעה טבלון של כזה עוף. ואז נותנים פה אחד. טוב, אז אחרי שאכלנו 100 קלוריות, אני רוצה לשרוף את ה-100 קלוריות האלה, וזה הזמן לאירובי אהוב עליי, הליכה. שימו לב, יש לי כאן אפליקציה, Run Keeper. אני עושה לו ווקינג וסטארט. מתחיל עכשיו, תופר לי כמה קלוריות אני שורף, בערך, כמה זמן אני עושה, כמה קילומטר אני עושה, ואת הקצב שלי. אני נשאר בקצב אחיד, נותן אותה בכנראה 10 דקות, רבע שעה זה ייקח. בואו נראה כמה זמן זה ייקח. הליכה, האירובי אהוב עליי, let's go. אנחנו כאן בהליכת אירובי עם חברים חלבונים, let's go. יאללה, תמונות, תמונות באוויר ונמשיך את האירובי, כי אנחנו עושים אירובי רציני, מה קרה לשיער שלי. טוב, אז אנחנו 20 דקות בדיוק, פלינג, עשינו את זה 100 קלוריות, קילומטר 805, ב-20 דקות, הייתי בטוח זה יהיה קצת פחות, עשינו את זה, 100 קלוריות. איזה כיף, שרפנו את הפריחיות של הבוקר, וזה הזמן להתקדם ל-100 קלוריות הבאים שנכניס אלינו. טוב, אז אנחנו כאן עם הקפה שחור של לפני אימון רגליים אחרון, בונזי גם פה, שלום לבונזי. רוצה להראות לכם מה זה 100 קלוריות מתפוח אדמה. הגעתי ל-101, 110 גרם. 110 גרם של תפוח אדמה. שימו לב, שתי חתכות פיציות. אבל זה די סבבה. סתם אם אנחנו כאן ככה רוצים להשוות, ככה לצורך השוואה, יש לנו כאן מילקה. באותו 100 גרם יש 500 קלוריות, 535, 20 גרם, דבר כזה, זה 100 קלוריות. שני שליש עוגייה, זה 100 קלוריות, או 100 קלוריות מהדבר האיכותי והטוב והיותר גדול הזה, ומשביע הזה. זה מה שאני אוכל היום. טוב, ואם אכלנו 100 קלוריות של מילקה, ולא סבנו מזה, אבל היה לנו טעים בפה ונחמד בפה, ואנחנו רוצים להוריד אותם, זה הרגע שאנחנו הולכים לאימון, ואנחנו מנסים עוד תרגיל כלשהו. לגדי אחרון, חברים, לגדי אחרון, זה גם משהו שאפשר להגיד בוולוג הזה. לפני הבמה, אנחנו נראה לכם בדיוק איך נשרוף 100 קלוריות מהתרגיל הכי נורא שאף אחד לא אוהב, ומשם נתקדם לארוחה הבאה, שגם בה יהיה 100 קלוריות. צבא חלבונים וצבא לא חלבונים, מי שלא נמצא ולא סאב לערוץ, פלינק, זה הזמן לעשות סאב. תודה רבה לכל מי שצופה בסרטון הזה, מי שהגיע עד לכאן. תראו את ה-100 קלוריות שאנחנו נשרוף היום. זה ממש הולך להיות עוד מעט. אני ואינבל התערבנו בינינו, העוקבים ביוטיוב יעקפו את העוקבים באינסטגרם, אז בואו נוכיח את זה. אני אמרתי שהעוקבים כן יעקפו, אינבל אמרה שלא, שזה לא הגיוני, שהם הגיעו ל-30 ומשהו אלף, כי יש לי 32 אלף כמעט באינסטגרם, וביוטיוב אנחנו עכשיו ל-25, אנחנו נגיע ל-30 ואני בטוח בזה, נכון? טוב, החלטתי שלפני האימון רגליים אני בא לאנשים בחדר כושר ומבקש מהם לתת לי בהצלחה לפני התחרות. אז ליאור, מה אתה רוצה לאחל לי לפני התחרות? רוצה לאחל לך המון בהצלחה. המון בהצלחה. תודה רבה. רותם, מה את רוצה לאחל לי לפני התחרות? שתזכה. דניאל, דחוף, דחוף. מה את מאחלת לי לפני התחרות? תעלה על הבמה ותעשה את הכי טוב שלך. וכולנו יודעים למה אתה מסוגל. Let's go, איזה ברכה טובה. ואני ממש מאמינה בך. איזה ברכה טובה, תודה, איזה חמודת, יו. לשם כך התכנסנו חברים וחברות.
איך זה לצרוף קלוריות על המכשיר של המדרגות, חברים וחברות? המדרגות לדעתי זה הרבה יותר אינטנסיבי מההליכה. האירובי פה הוא בעצם הרבה יותר גדול והרבה יותר אינטנסיבי. אני בדרך כלל שם על מהירות 6, כי סתם זה קצב די בינוני, בין בינוני למהיר. דופק די גבוה, ואני כרגע על 3 קלוריות, והרגע התחלתי, איזה כיף, 100 קלוריות, בוא נראה כמה זמן זה ייקח. עדיין על המכשיר האיום ונורא ביותר בחדק, 95 קלוריות. מדרגות עשינו ב-10 דקות, יותר אינטנסיבי, יותר קשה, אבל למי שאין זמן ביום יום, צריך לשרוף את ה-100 קלוריות האלה כמה שיותר מהר, כי אין לו זמן, כי הוא עובד, כי הוא לומד, זה פתרון הרבה יותר טוב. עוד יום, עוד אימון, אתמול היה אימון רגליים אחרון, והיום אימון פלג ופליון אחרון. אני רק רוצה להזכיר לכם, חברים וחברות, חלבונים שלי, מי שכאן עוקב, זה הזמן לחכות לשבוע הבא, לבלוג של נורווגיה שיעלה סוף סוף, כולנו חיכינו לבלוג המדהים הזה, ייקח לו שבוע לערוך אותו, ויום חמישי הבא הוא עולה, לא לשכוח לעשות פלינג. סאב לערוץ ופעמון כדי להיות מעודכנים ולדעת בדיוק מה היה בנורווגיה, מקום ראשון, מקום שני, מקום ראשון או שני או ראשון. אנחנו בדרך לאימון נשרוף 100 קלוריות בדילגית, כן כן, דילגית. שימו לב חברים וחברות, אנחנו בדקנו את זה לפני, מסתבר ש6 דקות בדילגית, שזה הכי קצת עד עכשיו, זה לשרוף 100 קלוריות, כן כן, 100 קלוריות ישרפו ב6 דקות דילגית. אנחנו הולכים לבדוק את זה ברגע זה ותישארו איתנו. אוי, 100 קלוריות, 6 דקות, כמו שאמרו, וזה היה קשה, זה היה אינטנסיבי מאוד. טוב, אורחה הבאה שלנו שאנחנו שורפים ב-100 קלוריות, אנחנו משתמשים כמובן ב-MyFitnessPal כדי לראות כמה קלוריות יש בארוחה הזאת, והארוחה היא הדברים האהובים עלינו ביותר בתור מתאמנים, שימו לב, ביצים וטונה, או ביחד או לא ביחד. אני רוצה לראות כמה ביצים אני צריך לאכול כדי להגיע ל-100 קלוריות. בבקשה, בואו נראה, יש לנו פה, אני כותב אג באנגלית, זה עושה לי פה אחת שלמה, או אג ווייט, או אג רגיל, או אג ווייט. אני בחרתי פה 5 לבן ביצה, בואו נראה כמה לבן ביצה אני צריך. שימו לב, ב-5 לבן ביצה יש 86 קלוריות, 86 קלוריות ב-5 לבן ביצה, אז ב-6 יש 100 קלוריות, 6 לבן ביצה, רק לבן, 100 קלוריות חברים וחברות. עשינו את זה חברים וחברות, עשינו את זה, שרפנו 100 קלוריות והכנסנו 100 קלוריות מ3 ארוחות. זה הזמן שלכם חברים וחברות ללחוץ על הפעמון ברגע זה. תודה רבה לכל מי שצפה בסרטון, תהיו מוכנים לבלוג הבא שהוא יהיה הרבה יותר מטורף מהבלוג הזה, ולוג תחרות של נורווגיה, סוף סוף הגיע. זה הבלוג הבא שיעלה בשבוע הבא ביום חמישי. תראות חברים, נתראה בבלוג הבא.